שלום חברים וברוכים הבאים למצגת של פלן בי. פלן בי זה שם זמני שהחברה הזו העניקה לעצמה בזמן ההכנות שלה לעלייה לאוויר. זוהי מצגת מאוד מאוד ראשונית. בכלל כל ההכנות של החברה הזו לעלייה לאוויר נעשו במעטה של סודיות, וגם אנחנו ששמענו את השיחות עם הלידרים לקראת השקת הלינק ושחרור של פרטים ראשונים, ממש הקפידו שם לשחרר לנו מעט מאוד מידע, ואני מאמין שכרגע כשאתם צופים במצגת אתם כבר יודעים את השם של החברה ואתם כבר יודעים אולי עוד כמה פרטים. בכל מקרה אנחנו ניתן לכם את הפרטים כרגע, אני אתן לכם את הפרטים כרגע כמו שאני יודע אותם וכמו שקיבלתי אותם מהלידרית שלי בחול, ונתחיל. פלן בי, מה שהיא הולכת לעשות, היא הולכת להשיק קו של מוצרים פיזיים ללקוחות אמיתיים. המוצרים האלה הם מוצרים אמיתיים שהולכים להישלח ללקוחות, ולקוחות הולכים לקנות את המוצרים האלה. מה שפלן בי עשתה והגדילה, היא משתמשת במודל הרווחים היומיים שכולנו מכירים מתוכניות אחרות כמו GoFund ותוכניות בעבר כמו זיק, והיא שילבה בין מודל הרווחים היומיים המדהים שכולנו מכירים מתוכניות אחרות שבהם בדרך כלל המוצרים הם היו עד היום וירטואליים, לבין מודל של קו של מוצרים פיזיים שנוכל גם למכור וגם לא למכור. לא נהיה חייבים למכור, אבל כמובן שאם למכור אנחנו נרוויח הרבה יותר. אבל מה שבעצם מיוחד ומה שרציתי להגיד פה, שהחיבור בין מודל הרווחים היומיים לבין הקו של המוצרים הפיזיים הוא זה שעושה את ההבדל בין פלן בי לחברות אחרות. החברה עשתה סקר לגבי מי מוציא הכי הרבה כסף באינטרנט, והיא גילתה שנשים בין הגילאים 30 עד 55 מוציאות המון כסף על קניות באינטרנט בתחום של טיפוח היופי ומוצרי בריאות, וזה גם קו המוצרים של החברה הזו, וזה קו המוצרים שהחברה הזו הולכת להשיק. המוצרים שלה יהיו בתחום של טיפוח העור, בתחומים של הפחתה במשקל, מוצרי אנרגיה ומוצרי חיוניות. 6 מתוך 10 החברות הגדולות בתחום השיווק הרשתי בעולם עוסקות בטיפוח היופי ובבריאות. אנחנו מכירים חברות כמו הרבלייף, כמו אבון, כמו אמווי, חברות שהן מגלגלות מיליארדי דולרים בשנה, וזה השוק שפלן בי הולכת להיכנס אליו ולשים את דריכת הרגל שלה. אז כל זה כבר קורה באינטרנט, אבל עדיין לא יכולנו להרוויח מחברות כאלה רווחים יומיים, וזה מה שפלן בי עושה. אנחנו נוכל להרוויח רווח יומי, גם אם לא מכרנו אפילו לא מוצר אחד, אנחנו נרוויח את הרווח היומי שלנו. כמובן שתהיה איזושהי פעולה יומית כמו בתוכניות אחרות שאנחנו מכירים. אז איך זה יעבוד בפועל? אנחנו נפרסם הודעה, הלקוח יראה איזושהי מודעה מזמינה עם אפשרות להזמין דוגמיות אליו הביתה כדי לבדוק את המוצרים. הוא יוכל להזמין דוגמיות חינם הביתה, הספקה של בין שבועיים לחודש, נתונים שעדיין לא אומתו סופית, אבל כבר ידוע שלקוח יוכל להזמין הביתה אליו דוגמיות ללא תשלום, ולמעט דמי משלוח מינימליים שהוא יצטרך לשלם, הוא יקבל את הדוגמיות בהספקה של עד חודש ימים מכל קטגוריה של מוצר שהוא יבחר לבדוק. אז הוא יירשם דרך המודעה שפרסמנו, הוא יזמין לעצמו דוגמיות הביתה, ובהנחה שהוא מעוניין במוצר, אז הוא יוכל לקבל הנחה נוספת כדי ליהנות מהנחה נוספת ויקבל את המוצר.
אליו הביתה. אנחנו מקבלים נקודות בפלן בי. בפלן בי יש קרן של נקודות, כמו בתוכניות אחרות. בהתאם לחבילה שרכשנו, תהיה לנו קרן נקודות, שאותה אנחנו נגדיל מהרווחים היומיים, וכמובן ממצורפים למצרפים שבינינו. אז מהיכן החברה תשלם? החברה מתחלקת עם השותפים עד 50% מההכנסות שלה. החברה, הרווחים שלה יהיו מקניות של חבילות של שותפים, מדמי מנוי חודשיים, כמו שאתם רואים פה, יהיו 4 סוגים של מנויים, וממחירות מוצרים, שזה כמובן הדבר העיקרי שהחברה תתמקד בו. אז מבחינתך המפיץ, אתה תקנה חבילה של בין $150 ל-$2,500, והחבילה שלך תהפוך בעצם לדוגמיות שלקוחות יוכלו להזמין הביתה. הנתון הזה עדיין לא סופי, ואנחנו נעדכן בהמשך לגבי איך זה יעבוד בפועל. אתה תפרסם הודעה יומית, וזאת תהיה הפעולה היומית ככל הנראה היחידה, שתזכה אותך ברווח היומי שלך, והחברה כמובן תחלק את הרווחים היומיים בין השותפים בחברה, בהתאם לחברים שפרסמו וביצעו את המטלה היומית שלהם. אז איך זה יעבוד? לדוגמה, רווחי החברה ביום נתון היו $500,000. החברה מחלקת לנו 50% מהרווחים, שזה אומר $250,000, ונניח שסך כל הנקודות של כל השותפים באותו יום היה 2 מיליון נקודות, אז החישוב שהחברה תעשה, היא תיקח את $250,000, תחלק אותם ב2 מיליון הנקודות, והתוצאה שיוצאת זה יהיה האחוז היומי. אם לצורך הדוגמה קנית חבילה בסכום של $1,000, אז אתה תקבל 1.25% מ$1,000 שהם $12.5. כמה נקודות חשובות. אז מתוכניות קודמות אנחנו יודעים שיש אורך חיים לקרן של הנקודות שלנו. פלן בי פה לקחה סטפ קדימה, והאורך חיים של הקרן תהיה 105 ימים, שזה יותר מכל תוכנית אחרת כרגע בשיווק הרשתי במודל של רווחים יומיים. הנקודה שהזכרתי כבר בתחילת המצגת זה שאינך חייב לצרף בכדי להרוויח או למכור. אתה לא חייב לצרף או למכור בכדי להרוויח, מספיקה הפעולה היומית, וזה מה שפלן בי הגדילה ועשתה, בעיקר בגלל שהמוצרים שלה הם מוצרים פיזיים, שיהיה להם שוק מאוד מאוד גדול, וכתוצאה מכך אורך חיים מאוד מאוד ארוך של החברה. נתון נוסף שאנחנו יודעים לגבי תוכנית התגמול הוא ש10% מדור ראשון אנחנו נקבל על רכישות ראשוניות של חבילות ועל הגדלה של הקרן על ידי המצורפים. ידוע גם שדור שני יהיה 5%, מעבר לזה כרגע אין לנו פרטים נוספים. כרגע דור ראשון למצרפים יקבלו 10% מהרכישות של המצורפים שלהם, ובדור השני 5% גם מהחבילות הראשוניות וגם מההגדלה של הקרן. יהיו מספר סוגי כרטיסים למשיכה, כמו בחברות אחרות שבהם אנחנו יכולים להזמין כרטיס אשראי, על מנת להעביר את הרווחים שלנו לכרטיס ולהשתמש בו בכל חנות, בכל כספומט, לנוחיותנו. הלידר המוביל של החברה הוא טיל אמונט, חלקנו מכירים אותו מ-GoFundPlaces. אני אישית הייתי עם טיל אמונט בוובינרים בחודש האחרון, ושמעתי את ההתלהבות שלו בקשר לחברה, בקשר למוצרים הפיזיים האלה, הספציפיים, שהוא גם את חלקם בדק, ואמר שזה פשוט עובד, המוצרים האלה עובדים. הוא לקח איזשהו מוצר אנרגיה ובדק אותו על עצמו במהלך הלילה, כשהוא היה שם מאחורי הקלעים עם הצוות הטכני, והוא אומר שהוא הרגיש ממש נפלא והלילה עבר נהדר.
אז טילה מונט הוא הלידר שמוביל את החברה, וכל מה שאתם צריכים לעשות עכשיו זה ללחוץ על הקישור בתחתית הסרטון, או לפנות לאדם ששלח לכם את הסרטון ולבקש ממנו קישור להרשמה, ואנחנו כמובן נעדכן בהמשך. אני מאחל בהצלחה לכולם ונתראה בהמשך.